הבאים לאירוע החינוך השנתי של מייקרוסופט, ה-EDU Day. אנחנו היום מארחים כאן כ-400 נשות ואנשי חינוך שהגיעו מכל קצוות הארץ לבוא ולראות חדשנות טכנולוגית בחינוך. המורים ואנשי החינוך עוברים כאן בעצם ויראו מספר דברים מאוד מעניינים. טכנולוגיה שמאפשרת גם לנהל את נושא הלמידה הרגשית והחברתית של הילדים. לי שבאמצעות בינה מלאכותית מאפשר לנו לתת לילדים לתרגל את שטף הקריאה והדיבור ועוד המון המון דברים ופתרונות נהדרים. אנחנו נראה כאן היום בהמשך הכנס ממש חוויה של יום בחיי מורה ותלמיד שבעצם יעברו את החוויה החדשנית הזאת. אני חושב שההיענות הגדולה לכנס של כל אנשי החינוך שהגיעו לכאן, התעניינות הזאת היא מראה את עצמה שיש באמת לשטח, לטכנולוגיות, לדברים חדשים שמאפשרים לקחת קדימה את החינוך, והכל זמין לכל מורה, לכל בית ספר בישראל, אפשר כבר מחר להתחיל את השינוי הזה.